טוב, תמשיך. אתה תספר לי על אח שלך. נו. כן, אז לפני שהוא נסע לבודפשט, אז הוא היה במוסקוסובות, אז זה גם כן עיר קרוב אלינו. שם הוא למד בגימנזיה, שם הוא גמר את המגרות. והוא היה תקופה גם כן אצל החברים שלו, רק שלא יהיה תחת העין, שלא יראו. זה עוד מסתובב, אתה מבין? אחר כך עוד שלחו אותו. אבל את כולם גיזו, לא רק יהודים, בגילו. כן, כן. חלק הלכו לצבא, חלק הלכו לעבודה. כן, את כולם, אפילו את אחרים גיזו יותר מוקדם. עכשיו, כל היהודים לא גייסו אותם לצבא, או רק, והם הלכו לעבודה, או גם יהודים הלכו לצבא? לא, אף יהודי לא הלך לצבא. כולם למחנה... לעבודות? מחנה עבודה, זה קוראים מחנה עבודה. הבנתי. כן. אונגסול, גלות זה, בהונגרית. זהו, מחנה עבודה. אז הנה, נניח בנדי, בן דוד, שהוא גם כן היה במחנה עבודה, אבל הוא ברח. מצטרף לפרטיזנים, לא? לא, הוא ברח לרוסים. והוא היה מתרגם של הרוסים. הוא ידע הונגרית ויוגוסלבית, אז הוא ממש היה מתרגם. הוא הצליח לברוח. עכשיו, אח שלך, אחרי שנפצע בסירה? כן, אז הוא... לקחו אותו למחנה עבודה? כן, כן, חזרה לפייץ' ו... לפי הסיפורים... הוא לא יכל אבל להגיד להם אני לא רוצה עם זה, לא? בטח שלא. לפי הסיפורים, החבר, החבר שלו הכי טוב, קראו לו... הוא סיפר לבנדי. הוא, אחר כך, אחרי מלחמה, הוא היה בנחריה. עכשיו אני מזכיר את זה, אני כל הזמן רציתי להתקשר אליו ולשאול אותו בטלפון, כל מיני דברים, ולא הצלחתי. יש לי דווקא, חיפשתי בספר טלפונים לפי השם שלו. איך קוראים לו? נכון, תמשיך. אז הוא סיפר לבנדי שאח שלי קיבל טיפוס והוא נפטר בידיים שלו. ולא היה תרופה אז לטיפוס? אז היום בכלל הרבה נפטרים במחלה הזו. וחוץ מזה, ליהודי, איפה יש תרופות? זה היה בעיה. זה כבר היה... זה כבר היה... מתי? זה אחרי שכבר לקחו אתכם. כן, כן. כן, אני... למה אני אומרת שבערך זה, באוגוסט זה היה? בגלל שבמחנה, עוד לפני שאימא שלי נפטרה ב-28 לאוגוסט 44. ועוד לפני, אני חלמתי יום אחד על אח שלי. נורא מוזר. ופתאום אני שומעת יריות. ואנחנו שנינו הולכים ברחוב שלנו בצ'קובץ. ובסיבוב, איפה שאנחנו מסתובבים מן רחוב השני, פתאום אני שומעת יריה, והוא עושה, היי. ואני שומעת אותו. ואני שואלת אותו, מה קרה? הוא אומר, כלום, כלום. כנראה, או שירו בו, או שאז הוא נפטר. ממש נורא מוזר. ממש מוזר. וכל הזמן אני אמרתי לאמא שלי, שנהייתה כבר חולה, היא קיבלה דיזנטריה. כן. במחנה, כן. ואחרי דיזנטריה, היא גם כן קיבלה טיפוס. ואז כל הזמן אמרתי לה שהיא צריכה להיות חזקה, שהיא יכולה לחזור, היא מאוד, יודעת, האימהות אולי את הבנים אוהבים יותר, או שאני הרגשתי ככה, שהיא מאוד אהבה אותו. אז כל הזמן רציתי לחזק אותה, שתהיה חזקה, שהיא צריכה לחזור בשבילו.
אז היא אמרה לי, לא, אני, אין לי כבר כוח. את כן, אבל אני לא. ככה היא אמרה לי. זה ממש רגעים מאוד קשים. תחזרי ליום הזה שבאו לאסוף אתכם. אוקיי. מה, באו באמצע היום? כן. שוטרים וכולם באו דפקו על הדלת? כן, באו ו... ואתם מה הרסתם? כמה מזוודות היה לכם ארוזות? ידעתם שבאים לקחת אתכם? כן, ידעתם. כבר ידעתם? כן. מה, איך ידעתם? בגלל שעשו אחרים או בגלל שאמרו לכם בשכונה? לא, עשו אחרים. כן. עשו, והנה הקצין, היאל הזה סיפר לנו ש... שהם אוספים. אוספים. אנחנו, איפה היה לנו מזוודות אז? אז לא היו אפילו מזוודות, אני לא זוכרת שהיה לנו. היו לנו כל מיני תיקים גדולים. אני זוכרת שאני נורא כאב לי כל הדברים האלה, והיו לנו דברים ממש יקרים מאוד בבית. בגלל שאבא שלי עבד עם כל מיני מפעלים יוקרתיים של קריסטל, אז הוא קיבל כל מיני מתנות כל פעם, וכל המפעלים האלה היו ייחודים. אז בכל הג של ייחודי הוא קיבל מתנות. אז מלא דברים, אז הכל, עמדתי לפני הויטרינות ואני מסתכלת, הכל זה אנחנו עוזבים, וגם היה לנו מין שטיח פרסי, שטיח פרסי נורא יקר היה, גם אז, בין חדר לחדר, זה גודל כמו שמיכה, גודל של שמיכה. מה עשיתי אני? הכנסתי את זה בציפה, ולקחנו את זה איתנו. טמבלת. כל מיני דברים חורפיים ככה שלא היה לנו קר, והעיקר אוכל. אז באו, ומה אמרו לכם? לאן לוקחים אתכם? תבואו איתנו. לא אמרו לאן לוקחים. לא, לא. אספו אותנו לבית כנסת. את כולם, את כל היהודים. כל היחודים בבית כנסת. ולא הפרדו ביניכם, נכון? כולם היו ביחד. כולם יחד. ואמרו לנו מי שיש לו זהב או כסף שימסור. אמרו אז... לכם למה צריך למסור או מחרימים? להם. מחרימים את זה, לוקחים כן, את זה בשבילהם. כן. ומי שאומר לא, אני לא רוצה, או מחביא מה... לא, אין דבר. מחביא, אז יכולים לחפש. אז אמא שלי... פתאום נזכרה שיש לה עגילים באוזניים, היו לה עגילים, והיא לא מסרה את זה. ולי היה עוד צמיד כסף. אז זרקתי את זה בחצר ממול, זרקתי, ואמא שלי דחבה את זה ליד של אישה, שהיא באה, היא הייתה נשואה עם בוי, ובאה לבקר את המשפחה שלה. אז דחבה לה את זה ביד, בלי להגיד לה מילה. ו... מי האישה? תיקח אותה? שהיא ייקח את זה, היא תיקח. את תיקח את האישה הזו? יודעת מי? כן, איך כן. איך קראו לה? לא זוכרת את השם שלה. היא אבל הייתה נשואה, היא הייתה יהודיה ובעלה היה גוי. כן. אותה לקחו? אותה לא, לא. אבל את המשפחה שלה כן לקחו. משפחה שלה כולם, את ההורים שלה, אחים שלה, כולם. אבל ונתנו לה לבקר אותם? כן. ולא לקחו אותה? לא לקחו אותה. נו, אז נתנה, אם אתה נתנה את העגילים לאישה, ו? וג, קראו לה וג, אבל לא יודעת את השם שני. רגע, אני כל הזמן רוצה לזכור את החבר, גם שהיה לנו פה בבית זית גם כן, בשם הזה משפחה, אבל לא חשוב. העיקר, היא לא הייתה לה מילה, רק דחבה לה את זה ביד. ותתפלא לשמוע, כשאני חזרתי, האישה הזו באה לבקר אותנו במין מפגש כזה ייחודי, איפה שאנחנו היינו מקבלים אוכל, ערב הראשון שחזרתי. זה היה קרוב לבית שלה, והיא באה והיא ראתה אותי שאני חזרתי,
מאוד מאוד שמחה, והיא אמרה לי, איפה את יושבת? אמרתי, אני לא יודעת, לא היה לי פה לישון. בוא אצלי. הלכתי לישון אצלה, היא נתנה לי את זה. אז היא סיפרה לי, לא ידעתי על זה. אז היא סיפרה לי, כך וככה קרה הדבר. נורא מוזר. אז היא גזירה לי את הגילים האלה, אבל הגילים האלה. אחד נאבד לי, השני לי. אסתי עשתה מזה איזה מנציקה. ואת השאר הדברים, הלק המנהל בנק, הוא הגזיר לי. הוא הגזיר לי את הזהב, מה שאבא שלי נתן, ואת המצלמה הייתה אצלו, את הפנקס, זה היה הרבה כסף. אבל אחרי מלחמה הקליפו את הכסף הזה, אז זה כבר לא היה כל כך הרבה. היה דבלבציה מאוד גדולה. אבל לכל זאת, השתמשתי מהתחלה והיה לי טוב. יכולתי להשתמש לפני הבית שלנו. זה היה לנו ממש בית לבד, עם חצר, הכל. נפלה פצצה. אז 1,000 רעפים נשברו בבית. אז הכל המיץ הייתי צריכה לשפץ, וכל הזה עם הכסף הזה. וגם הרבה כסף שילמתי בשביל לרשום על שמי. זה היום רשום על שמי. שם. הבית? כן. יש לי גם, יש לי גם אדמות שמסבא שלי ירשנו, כולם יחד, בגלל שאנחנו היינו 4, 5 נכדים. או 6, רגע, 1, 2, 3, כן, 5. אז כל אחד קיבל חלק, וחלק גם הממשלה לקחה המון, אבל המון אדמות. המון המון. אז החוק נתן לקבל כל... יורש יכול לקבל רק 5 דונם. אז אנחנו כל אחד קיבלנו 5 דונם. והלק מחרנו, והלק היום יש שמה. וטאב כתוב הכל. כן. מי יודע אם פעם יחזירו את זה או מה. היינו צריכים לוותר על זה לפני שבאנו לארץ. היינו צריכים לחתום שאנחנו מבטרים על כל הרכוש. אחרת לא היה נותנים לנו. לצאת? לצאת לישראל. אז זה היה, אז לא היה ישראל, זה היה עוד פלסטינה. זהו, אבל מה שכן, איפה הפסקנו? שבאו לקחת אתכם, שם אתכם בכנסת. זהו, אז היינו שם אולי רק יום אחד בגלל שזה היה ממש צפוף. חלק אולי גם לא היו, נדמה לי שהיו גם כן בבית ספר, סגרו אותם וזה. ובלילה העבירו אותנו, ממש בלילה העבירו אותנו עם רכבת להונגריה. ויכולתי גם לברוח, אבל לאן לברוח? מהרכבת יכולת לברוח? מה אני יכולת לברוח? לא, שהעבירו אותנו מ... מהבית כנסת לרכבת? מרכבת לרכבת, נדמה לי, כן, משהו כזה. יכולנו, אבל... ולאן תברח? לא היה לדען לברוח, ממש. וחוץ מזה, אתה רוצה להיות יחד עם, עם ההורים. סך הכל... ושהיינו בהונגריה, במאטיקה נז'ה, היינו... רגע, העבירו אתכם לרכבת? כן. ומהרכבת העבירו אתכם להונגריה, לאן להונגריה? למאטיקה נז'ה, אנחנו קוראים את זה, המקום. ושם... רכבת, מה זה היה? רכבת... הונגרי. רכבת, אבל זה היה המקום שם עבר רכבת, או זה היה כמו רכבת שמראים בסרטים? לא, שם עוד היה במקום... מקומות ישיבה, וישבתם בנוח, או... העמיסו את כולם בקרון אחד. כן, כולם היינו די צפופים. גם עם
עם הסבא ועם הסבתא וסבא של צד של אמא, והדוד הזה גם כן, כולם יחד, ובמין מחנה כזה שמה. ברכבת הייתם? נתנו לכם אוכל ברכבת? כמה זמן הייתם ברכבת? כמה ימים? יום אחד? כמה שעות? כמה זמן הייתם? לא הרבה, לא הרבה. לא. אבל איפה סבא שלי ראה את המסמכים, שכל המסמכים בגרמנית. קודם חשבו שישימו אותנו בהונגריה באיזה מחנה, ואנחנו נעבוד וזהו. אבל הוא ראה שהכל שם בגרמנית. אז הוא אמר לאבא שלי, לא נראה לי טוב, בגלל שהכל בגרמנית. אז אבא שלי אמר, טוב, נו, אני הייתי הרבה שנים בגרמניה, שם למדתי מקצוע. אז מה, נעבוד. יתנו לנו לעבוד, אז אנחנו נעבוד. הוא לא פחד מזה. אבל הם פחדו, הזקנים פחדו. אבא שלי היה מאוד, עוד די צעיר. הוא היה בן 54. והיה יכול לעבוד. אמא שלי הייתה 49. גם כן צעירה מאוד. אבל זהו. אז הגעתי עם הרכבת? אז מהרכבת באנו ממחנה כזה שם. ושם התחילו לקרוא לפי הגיל. איך שירדתי מהרכבת התחילו לקרוא, או הייתם במחנה קודם? במחנה שם. רגע, לא הבנתי. ירדתי מהרכבת. כן, למחנה. למחנה. וכולכם הייתם במקום אחד, בחדר אחד? כן. ואז יום אחד באו והתחילו לקרוא לפי הגיל? אז התחילו להפריד אותנו. מתי זה? כמה ימים אחרי שהגעתם? אולי עוד יום. יום אחד. כן. והפרידו את המבוגרים. וילדים תחת גיל 16. נשארים, המבוגרים נשארים, אנחנו כולם נוסעים. באיזה גיל היית אז? זה היה 44, אתה היית? 19. וגם טיבי ועוד, בן דוד שלי שנהרג כמו פה בארץ, נהרג אותו, היה במלחמת השחרור, אתה יודע על זה? לא. יש לי גם תעודה מזה, מאז שהוא נהרג אותו בתור חייל. הוא גם כן, אז היה רק בן 14. אבל הם היו מפותחים ככה שהם היו יכולים להגיד שהם בן 16, שילכו איתם. שההורים פחדו להשאיר אותם. אז הם באו, אחרת זה משפחות שהיו תחת הילדים קטנים, אז הגיעו למחנה ריכוז מיד, ישר לקרמטורי, לא הגדילו הרבה. אולי פה ושם, אבל הרוב ישר הרגו אותם. איך נקרא? אז רגע, במחנה נשארו הצעירים מתחת לגיל 16 והמבוגרים? כן. ואבא ואמא איפה היו? אבא ואמא איתי. הלכו איתך. כן, אז ישר לאושוויץ. כן. שלחו אתכם לאושוויץ. כן. ואת השאר, מה, איפה נשארו? איך נקרא המחנה? אז הם נשארו עוד במחנה. עוד שבוע. כן. אחר כך שלחו אותם גם כן לאושוויץ. אבל... ישר להשמדה. ישר. ואותכם לקחו באותו יום לאושוויץ? כן. לאן, ואיך לקחו אתכם? עם רכבת כזו, סגורה כזו של פרות. ממש, כן. זה... והפרידו ביניכם? הפרידו ביניכם ובין אבא ואמא? לא. וכולכם הייתם ביחד? כולם יחד, כן. וסבא וסבתא נשארו מאחור? כן, כן, הם נשארו. כן, ואנחנו רק הפרידו אותנו שהגענו. כשהגענו לאושוויץ ובירקנאו קודם, אז שמה מהר מהר לוס לרדת מהרכבת ולהתייצב לשורות, חמישה בשורות. ואת הגברים צד אחד, את... לא ראיתי את אבא שלי יותר. אצל הגרמנים זה ככה, אתה יודע, הכל מהר, מהר,
לוס, לוס. אתה לא יכול אפילו לדע מה קורה איתך וזה. והעמידו אותנו בשורות. לא, לא שמעתם אז שיש מחנות השמדה וכאלה דברים? לא שמעתם. לא. ידענו שיש מחנה עבודה, אבל השמדה לא. לא ידענו על קרמטורי. אפילו ביוגוסלביה לא ידענו שמשמידים אותם. לוקחים אותם לעבודה. לא ידענו. כדי כך, לא היה פרסומות כאלה שיש קרמטורי והשמדה, רק שם. שם נדע לנו. באושוויץ. כן. בטח. אחרת, כשהתחילו להפריד אותנו גם כן בינינו, היו גם כן אמהות שהיו קצת יותר מבוגרות, או שהיו נראית עייפות מדי וזה. אז הפרידו אותם בינינו. חלק שלחו אותם מאוטו, מסעית, ואנחנו הלכנו ברגל. מאיפה? מהרכבת? מהתחנה הרכבת, מבירקנאו, מאושוויץ. מאושוויץ לבירקנאו. הלכתם ברגל. כן. כן. והם... זה היה מתי? זה היה באוגוסט 44? אז זה היה קיץ. לא, ב-44, באפריל. באפריל של 44? כן, כן. אנחנו הגענו שם נדמה לי ב-7 לאפריל, והמבוגרים, איזה שבועיים, 10 ימים יותר מבוגר, יותר מאוחר. זהו, ושם מיד הפרידו אותנו. ומנגלה, שמעת על מנגלה, נכון? הוא עמד לפנינו ושאל כל אחד, בת כמה את, ואימא שלי הרגישה נורא יפה. ואני גם אמרתי לאימא יותר טוב שתרגי, שתיסי, לא ברגל. אז היא ביקשה ממנו שהיא רוצה לנסוע עם המסעית. אז הוא שאל אותה בגרמנית, ויאל ביסטו. אתה מבין קצת גרמנית? לא, מה זה אומר? בת כמה את? אז היא אמרה 49. נו, את יכולה עוד לרוץ, הוא אמר. וזה היה מזל. על יד הכל זה היה מזל. תתאר לך שאני לחצתי אליה, תשימה אוטו. ישר לי קרמטורי. אתה מבין? זה זוועה, זה זוועה, כן. אז אנחנו הגענו לבירקנאו. רגע, אני רוצה להבין, ירדתי מהרכבת ומנגלה ישב שם. כן. ושם התחילו, קודם כל, התחילו לתת לנו, לקחת לנו את כל הדברים, הכל לקחו לנו. התחילו... מה זה הכל? את הבגדים גם לקחו לכם? הכל. עמדתם ערומים? כן, היינו בזאונה, שמו לנו מספרים, חלק עשו לנו תספורת, עשו להם תספורת, כולם עשו לנו תספורת, קצר. ונתנו לנו לשתות איזה מין תה, שזה השפיע לא טוב, זה מלא ברום. וכולנו היינו עצבנים ומתרגשים מאוד. כל אחד מההתרגשות היה לה מחזור. וזה מהתה הזה הפסיק. אתה יודע, כאילו שחתכת את זה, זה הפסיק. וזה מזל. מצד אחד זה מזל, בגלל ש... כל ה-13 חודשים שאני הייתי במחנה ריכוז, אני הייתי כך, בלי זה, אתה מבין? זהו, זה, כל זה שעשו לנו, נתנו לנו מנעליים כאלה מוזרות. אז כשהוא עשה לכם את השאלות, עמדתם ערומות לפניו? או שנתנו לכם בגדים? נתנו לנו מין סמרטוטים, כן. כל אחד סמרטוט אחר עם סימן וכל הבגד, גב היה חתוך, ככה חתיכה,
ושם, שם חתכו, שמו עם בת כזה עם פסים, שמרחוק אתה יכול לראות שזה שבוי, הפטלינג, כן? וגם, מה זוכרת, עם הראשות בול גם כן היה לנו משהו כזה. סמרטוטים נתנו לנו. ואיך, מה הרגשתם? איך הייתה האווירה? האווירה בטח הייתה זוועה. זוועה, זוועה. הגענו... לא, לא אמרו, מה זה? איך עושים לנו ככה? שום דבר, עד שלא הגענו לברקה, איך קוראים את זה, איפה שהיינו גרים אחר כך, ושם ראינו, אמא של זו לא הגיעה, אמא של השנייה לא הגיעה, אז לא ידענו מה קורה. אלה שמה? כאילו, כאילו, אלה שלקחו אותם במסעיות? כן. לא הגיעו. לא הגיעו. בית הזה היו גם פולניות, לא רק מהונגריה, כן? אז הם... יהודים אבל, פולנים. כולם יהודים, כן. אז התחילו לספר לנו שזה מחנה שרק אנחנו ישלחו לנו לעבודה ומפה לא יוצאים. לא יוצאים, זה... אין תקווה, אין תקווה. אבל התחילו שם לשיר את השיר אמא. מכיר את השיר הזה? לא. שמאמי. אוקיי. וכולם התחילו לבכות, ונתנו לנו... ולפני שהגענו, נתנו לנו את המספרים, סיפרת, אמרתי לך, נכון? אז הם כבר אמרו לנו שאנחנו לפי מספרים, לא לפי השמות. זה היה קרנטן. 5 שבועות, נדמה לי, זה היה מין קרנטן, שאנחנו לא נכנסים ולא יוצאים כל עוד שלא יהיה מין מחלה כזו. אחר כך חילקו אותנו לכל מיני עבודות. וכל יום צל הפל, סופרים אותנו, עומדים בשורות, ובקושי נותנים לנו לאכול. אבל התחילו לתת לנו, אז הגיעו כל הזמן טרנספורטים מהונגריה. יום-יום הגיעו טרנספורטים. של? יהודים. כן. והמשרפה עבדה היום ולילה. הרחתם את הריח? הרחנו. אבל אז כבר ידעתם שזה השמדה, לא? כן, התחילו לנו. סיפרו לנו אלה הפולניות שעוד נשארו. שהמשרפה הזו שורפים עם אנשים. כן. יום ולילה. והדברים שהאוכל שכולם הביאו, אז הביאו כל כך הרבה אוכל שהתחילו לחלק לנו גם כן. אבל לחם, העיקר לחם, שהיה מלא עובש. מי יכול לאכול את זה? אנחנו לא יכולנו לאכול, אפילו שחילקו לנו. לא יכולנו לאכול. וזרקנו את זה, פגשנו בדרך, כבר התחלנו לעבוד. אז הלכנו לעבודה, פגשנו בדרך גברים, אפילו מוכרים גם כן. אז זרקנו להם את הלחם שקיבלנו. בשבילם זה היה הרבה. בשבילנו אנחנו לא היינו רעבים עוד. היה לנו רזרבה. אז חילקו אותנו לכל מיני עבודות. אז מההתחלה לקחו בחורות יותר צעירות ובריאות כאלה. והיה הבלוקל טסטר, זו הראשית, יהודיה גם כן. אז היא ידעה מי שעם אימא או עם אחות שלא הפרידו אותם, עשנו אותנו אחורנית שלא ירגישו בנו. ככה שאני רציתי להישאר עם אימא. אחרת היו בוחרים בי לטרנספורט. אז חלק הלכו לבית חרושת לעבוד בבית חרושת של נשק. לא הרבה חזרו מאלה.
וכל מיני, אני עבדתי ב... וברי, זה נקרא, אצלנו עשו גם כן לצורך צבא, הם עשו צמות, צמות יחד עם הגומי, גומי ובד, צמה חזקה חזקה במטרים, כל אחד היה צריך לעשות ביום 25 מטר, זה היה נורמה. ולא נתנו לנו מספיק חומר. זה היה ממש מלחמת עצבים, זה היה נורא קשה. ואם אתה לא עושה את הנורמה שלך, נראה, היו איתנו צרפתיות שהן היו כאלה עדינות, לא ידעו לעבוד. אנחנו עוד איכשהו התרגלנו בבית גם כן עבודות, כל מיני עבודות. ו... ממש הרביצו להם עד המוות, לפני העיניים שלנו. הרגו אותם? הרביצו להם? מתו? בית משוגעים, ממש משוגעת. הייתה מולי מוזר, הייתה אישה, היא הייתה דווקא לא הצרפתיה, היא הייתה דודה, דודה של... אחות של דודה של, של בעלי, לא ידענו קודם. היא הייתה אשתו של רופא שיניים. היא גם לא ידעה עבודות קשות. הגסטאפו הרביץ לה כל כך בראש, ממש נהייתה משוגעת. אני יודע בת שלה. בת שלה כן חזרה משם. ו... אני גם כן עבדתי על יד השולחן עם דודה, עם דודה שהיה אבא שעוד לא ידענו שאנחנו נהיה משפחה. זה היה נורא מוזר. דודה ובת דודה גם כן. ובת דודה שנייה גם כן שלה. שנייה. נורא מוזר. שאנחנו הכרנו אחרי מלחמה ושלחנו להם תמונות בדוברבניק הם היו. אז היא אמרה, וואי. זו לי קשת, עבדה איתנו. אמרו מוזר, דברים כאלה מוזרים קורים שזה אי אפשר לשכוח. אז רגע, הגעתם למחנה, ושם אחרי שלושה שבועות, ארבעה שבועות, התחילו לקחתכם לעבודה? כן, כן. ואת ואימא, מתי התחלתם לצאת לעבודה? אז יחד יצאנו לעבודה. ועבדת במפעל נשק? לא, אנחנו עבדנו בוובר, אני אומרת לך, זה... עשינו מין... איך זה נקרא? באיזה מפעל עבדתם? איך קוראים את זה בעברית? זה... איפה שנניח עושים בעדים, איך קוראים את ה... אורג? כן, כן, אורג. אבל אנחנו לא עשינו אורג בעד, אלא לצבא. העצמות האלה שאנחנו עשינו, והייתה מחלקה של הריגה גם כן, שאחרים עבדו שם, זה גם כן, עשו הריגה שאחר כך הם השתמשו את זה בשביל הביות, שבפנים היה חומר צצה, ברות. אוקיי. ברות קוראים את זה בעברית? כן. וגם העצמות האלה, הם שמו את זה מסביב החביות האלה, והדליקו את זה נגד האויף. אז זה מה שאנחנו היינו צריכים שם לעשות. איך, זה הייתה חברה או שזה היה הצבא? צבא, הכל צבא של... זה לא היה חברה מסוימת, כמו... לא, זה הכל מחנה ריכוס, זה הכל מחנה ריכוס. אז כל בוקר היו לוקחים אתכם בבוקר לעבודה? כן, כן. בבוקר מוקדם? כן. ומתי חוזרים? לקראת ערב. ואיך אתם מגיעים מהמחנה ריכוז ל... ברגל. זה היה רחוק? כן, די רחוק. זה מבירקנאו ללכת ל... לאושוויץ. לאושוויץ. ולא היה אפשר לברוח אז? לא, זה היה... בטח. איך זה... הכל מסביב, ראית? גדרות. כן, גדרות עם חשמל, עם... אפשר, ניסו כמה... גברים לברוח, הרגו אותם, או שנשרפו על הגדר. את ראית שניסו אנשים לברוח?
אני לא בדיוק לי ראיתי, אבל לקחו אותנו לראות, רצו להראות לנו. ומכוח לקחו אותנו עד השער שאנחנו נראה. אבל אנחנו היינו אחרונים ככה שלא רצינו אפילו. שלקחו אותם לראות מה? לראות איך שנשרפים אם, אם רוצים לברוח, שלא לא יעיזו. מה הראו שם? אנשים שניסו לברוח ונשרפו או זרקו אנשים על הגדר? לא, שרצו לברוח או שירו בהם או... זה כזה, כן. לא, אי אפשר היה. אז היו מפעלים קצת יותר טובים, קצת פחות טובים. מקרה מוזר שקרה חברה שלי, שהיא הייתה באמת חברה הכי טובה שלי. היא עבדה בחברה. איך קראו לה? חברה שלך? מרתה פולק. נו. ש... איפה שהם עבדו, ובדיוק בתחנה איפה שהגיעו הטרנספורטים. והם היו צריכים להפריד את הבגדים. ולחפש בבגדים אם יש משהו זהב או כסף או משהו, ולמסור. אז הם, היא כל הזמן הבטיחה לי, אני אביא לך בגדים שתחליף, שאני הייתי כל הזמן בסמרטוטים, ממש, זה נורא קר. מזל שלא נהיינו חולים. אז ממש אמא שלי כבר הייתה בבית חולים שמה. מה, היה בית חולים או בחדר הייתם? זה מין חדר כזה, שהוא חדר גדול, איפה שהיו מיטות כאלה בקומה, שהיו חולים. אז איך שנדע לי איפה, באיזה בית, בלוק היא, זה בלוקים כאלה. איך שנדע לי שהיא בבלוק, אז אבל אי אפשר היה להיכנס, בכל מקום היה שער. אז איכשהו יצאתי מהשער, שזה היה מחנה א', אנחנו היינו במחנה ב', ולצאת לבית חולים זה היה מחנה ב'. ולהיכנס דרך השער... ככה קראו לו זה מחנה ב' או איך קראו לו זה בהונגרית או גרמנית או מה ב'? ב', זה מחנה ב', כן, זה בלוק, בלוק כזה, בלוק ב', בלוק א', בלוק ב', או נניח צי לגר או לגר מחנה... ציגיינר לגר היה גם, או פמיליאן לגר, זה בגרמנית ככה קראו להם. אבל ציגיינר לגר כבר לא היה קיים, הם השמידו את צוענים, את כולם. היה עוד קצת צי לגר שגם כן משם כל הזמן שבאו, הטרנספורטים באו, השמידו אותם או שלחו אותם במקומות אחרים. מחנות אחרים, או לא נשארו שם. בכלל לא נשארו שם. ומה שרציתי להגיד, שהלכתי לחפש את אמא שלי, הלכתי עם עוד איזה חברה, ואיכשהו נכנסו לרוויר, קוראים את זה, לרוויר, זה לבדיקות, טרנספורט של צרפתיות. והם סופרים אותם. ואנחנו התגנבנו ביניהם, סופרו אותנו איתם. ואיכשהו נכנסנו, ואני הלכתי לבלוק אחד, היא הלכה לבלוק השני, הלכתי לחפש את אמא שלי, והייתה לי מין הרגשה לא טובה. ואני שם בין החולים, אני שואלת ככה בקורם, איפה אמא שלי? מי יכול לדעת איפה אמא שלי? אבל זה בגלל שזה היה פעם השנייה שאני הייתי שם,
אז כבר ידעתי במקרה איפה שהיא יכולה להיות, אז הם אמרו לי לא, העבירו אותה מפה למקום אחר. אז אני כבר לא נכנסתי לקצה שם, אלא התחלתי לצרוך. והבלוק אלטסטר שהייתה מפקחת שם, יהודיה, פולניה, אז היא מיד ניגשה אליי ואמרה לי לצאת, לקחה אותי החוצה, שאלה אותי, איך הגעת לפה? אז אמרתי, לא, אני לא, אני רוצה את אמא שלי, אני רוצה למות, אני הולכת להתאבד, אני לא רוצה לחיות יותר. אז היא אמרה לי, מה קרה לך? אמא שלך, תגיד תודה לאל, היא היום נפטרה. וזה אני יודעת את התאריך, 28 לאוגוסט. והיא נפטרה, ותגידי תודה לאל. היא נפטרה למוות טבעי, בגלל שכולם מפה יוצאים, והיא מראה לי על הקרמטורי, איפה שהעשן יוצא. את רואה שמה? כולנו אנחנו נמצאים שם. אף אחד לא יצא מפה בחיים. לא, אני לא רוצה לחיות יותר וזה. בדיוק הגיעה החברה שלי, יולישקה, שטרן קראו לה. היא הלכה לבקר את אחותה. מוכר לך? לא. אז אחותה הייתה חולה. והיא אמרה לה, איך הגעתם וזה? את צריכה לקחת אותה לבלוק שלך. בגלל שזה... זה היה בדיוק אחרי... איך קוראים לו? צלפל האחרון שבחרו הרבה סימנו אותם להשמדה, וחלק נשארו וחלק לא. זה היה בדיוק אחרי זה היה צלפל ההשמדה הגדולה. אחרי, עוד בדיוק, ואמרתי, טוב שאימא שלי באמת נפטרה למוות טבעי ולא לא היו לה, לא עשו לה הפרדה. הרבה עשו לה הפרדה. אז הדודות שלי, שני הדודות שלי, באו בדיוק איתי, והרבה נעלמו, ככה שלא חזרו כבר. רגע, ואתם הייתם שם, את החברה שלך. איך יצאתם משם? אז היא אמרה לה, את תיקחי אותה חזרה לבלוק. אמרה לחברה שלך, לקחת אותך. אותי, כן. הכריחה אותה שתיקח אותי חזרה, והלכנו חזרה, ולמחרת עוד יצאנו לעבודה, וכבר שחזרנו, כבר עשו לנו צלפל, והתחילו לבחור בינינו, שמאלה, ימינה, והתחילו לחפש בינינו אם יש לנו משהו. דברים, כל מיני דברים. אני כל הזמן הייתי עושה כל מיני דברים בשביל לקנות לחם. מה שכן, זה גם כן סיפור מוזר, שעוד אמא שלי הייתה בעבודה, והיינו צריכים יחד לעשות כל אחד 25 מטר, ולא היה לנו מספיק חומר. ואימא שלי נורא דאגה שאנחנו לא נוכל לגמור את זה. ונתנו לנו מספריים נורא לא טובות כאלה, שהיא מסכנה כל הזמן הייתה חותכת את הבד, ואת הבד זה לא כל כך, אלא גומי כזה. הייתה ממש הורסת את הידיים שלה כדי לחתוך את זה. אז אני מצאתי, הייתי מאוד כזו זריזה ו... חכמה, אפשר להגיד, שראיתי שהביאו את הסחורה, כל הזמן היו מביאים את הסחורה עם עגלות. דרך החלון ראיתי, הביאו סחורה, יצאתי החוצה, אני ועוד כמה, היינו חוטפים ככה את החבילות מהעגלה, ומהר מהר דורכים תוך הבית, תוך ההדר, תחת השולחן היינו שמים את החומר, שיהיה לנו מספיק חומר, לעשות את הנורמה. אני כל הזמן אמרתי, מה, אל תדאגי, את רק תחתכי מה שאת יכולה, ואני אעשה את הנורמה. אז עשיתי את שלה ואת שלי,
אפילו הספקתי עוד, עשיתי צעיף של הנוחן מהבדים האלה של הבגדים שהם זרקו. ועשיתי כפפות עם אצבע אחת, תפרתי. לא יודעת מאיפה היה לי מחת אמנם. אבל ידעתי להסתדר. ושכבר... שכבר אמא שלי הייתה בבית חולים, עוד לפני שנהייתה כל כך חולה, אז חברה שלי הביאה לי, לאה גייגר קוראים לה, אז היא עבדה איפה שהיא קיבלה צולגר, תוספת אוכל, אז פרמיה, אתה יודע מה זה פרמיה? Mm-hmm. פרס, mm-hmm. פרס כזה שיכולה ללכת לקנטנה ולקחת לה כמה דברים שם, ולא היה שום דבר. אז הנה, היא הביאה לי פרמיה אחת משלה, ואני, מה הסקתי? הרדל. תמצנת קטנה של הרדל. אמרתי, אולי זה יחזק את אמא שלי. אז הבאתי לה את זה, אז היא נורא רצתה שאני אביא לה יין. מאיפה אני אשים יין? היא ממש הרגישה שהיא נורא חלשה. ולחם, מה שקיבלתי לחם, הלכתי לשוק, היה מין שוק כזה של רוסיות, נוצריות שעבדו בשדה. אז הם נתנו לנו עגבניות בשביל לחם. אז את הלחם שלי החלפתי לעגבניות, קיבלתי שתי עגבניות בשביל פרוסת לחם, בשביל כל הפרוסה של יום. והבאתי את זה גם לאמא שלי. זה כבר לא עזר כלום. והחברה חברה או בת דודה, אני לא זוכרת מי של הדודה שלי, עבדה באיפה שתפרו. כל מיני בגדים תפרו או תקנו. אז היא הביאה לי חלוק חדש חדש לגמרי, שאני אביא את זה לאמא שלי. אז גם זה לקחתי לה, אבל זה כבר לא עזר. שהיא לא יהיה כל הזמן במיטה, שזה יקליש אותה. אבל זה כבר לא עזר כלום. כל מיני דברים כאלה, כל מיני קטעים מוזרים כאלה שזה... אז זהו, אז כשחזרנו... זהו, אחר כך כבר... באותו יום שחזרתם לבלוק שלכם ואצלם לעבודה? כן. ואחר כך הפרידו אתכם? למה הפרידו אתכם עוד הפעם? אז עוד פעם הפרידו חלק... לפי מה הפרידו? מי שלא היה חזק או מה? כן, כן. כן. אז זה היה, אז הפרידו ו... כבר לא היה, כבר פחדו, כבר נגמרת המלחמה. אבל זה עוד לא היה בדיוק שנגמרת, אבל כבר לא היה להם מה לתת לנו לעשות, עבודה וזה. אז התחילו לפזר אותנו, וחלק בהשמדה, חלק היה להם, נניח, אחד שהיה להם מין מחלה שמגרדת, מגרדת. אז גם הפרידו אותה. וגם הפרידו כאלה שנתנו להם כל הלילה נתנו להם מכות, ונתנו להם מלא לחם, אוכל, אבל הם ידעו שירגו, שלמחרת הם כבר לא יחיו. וזו שהיה להם המגרד, היא גם חשבה שירגו אותה, ובסוף נתנו לה מין תרופה כזו שנהייתה בריאה, ואחר כך עוד הגיעה לטרנספורט, לרוונסבריק, ולא יודעת איפה היא הייתה עוד. והגיעה לחזור הביתה, פתאום אני מוצאת אותה מה? עד בחיים, שכבר חשבתי די, כבר לא קיימת. אז גם דודה אחת, שהיא כל הזמן היא לא יכלה לאכול. הכל היא נתנה, לא יכלה לאכול. אז נהייתה נורא חלשה, אמא של טיבי. אז גם הפרידו אותה וכנראה הרגו אותה, אותם ימים. אבל הדודה השנייה,
זו של דרגץ, שיש לי פה, יש לי פה תמונה שלו. גם קיבלתי לפני כמה ימים ממישהו שלח לי תמונה שהוא היה פה כבר בארץ. אז אמא שלו הייתה איתי. אחר כך שהגיעו הטרנספורט לפה, לשם, אז עוד פעם הפרידו אותה, שלחו אותה למקום אחר, והיא באמת נשארה בחיים אחרי שחרור. האמריקאים שחררו אותה, והיא כל כך אכלה יותר מדי הרבה, שמזה היא נפטרה. אנחנו פחדנו לחול, ממש פחדנו לחול. רגע, תחזרי שנייה, במחרת שעשו לכם הפרדה? כן. לקחו אנשים להשמדה? כן. אתכם לאן לקחו? הלק, לקחו אותם לקרמטורי. כן. הלק הלק חזרו לעבודה, עוד לא טרנספורט. עוד לא הלכנו לטרנספורט. המשכנו לעבוד. במפעל. מפעל. כן. ואחר כך שכבר התחיל הבלגן רציני, אז לקחו אותנו לעבוד, להרוס את הקרמטורי. היה נורא קר. זה התחלתי לספר לך, המקרה מיוחד, שהחברה שלי הביאה לי בגדים, בדיוק אותו יום שאמא שלי נפטרה, הביאה לי שמלה כחול כהה, זה נורא מוזר כזה. וז'קט, ממש כמו בבית, ז'קט שריג עם בטנה מאוד מאוד יפה, ונעליים, איך היא הבהירה את זה? היא לבשה את זה, ולחזרה למפעל איפה שהיא עבדה, היא לבשה את הבגדים שלי, ככה היא הייתה יכולה להעביר רק. וכאילו, אילו די, אמא שלך הולכת למות, והצליחה כאה. זה מין סימבול כזה, שזה אי אפשר לשכוח דבר כזה. זה מה שרציתי לספר לך. זהו, אחר כך המשכנו באמת לעבוד, עד שהתחילו לאט לאט לרוס, ולא היה להם לתת לנו מה לאכול, ונתנו לנו פחות אוכל. אז היינו סוחבים את החביות האלה, עם האוכל, כדי שיתנו לנו קצת יותר מרק. ובדיוק כשאימא שלי נפטרה, אז היה סלקציה, והשמידו את הבחורה בת 16, של אישה שהיא מאוד מאוד חיבבה אותי, מהונגריה. קראו לה אסתר, אבל לא יודעת את השם אחר שלה. והיא אמרה, עכשיו את הבת שלי. כל הזמן היינו יחד. למה היא ידעה שמשמידים את הבת שלה? היא ידעה שהשמידו את הבת שלה, כן. אז, והיא ידעה שאמא שלי נפטרה, אז היא כאילו לקחה אותי בתור בת. כל הזמן היינו יחד. ואותו יום שהיה הסלקציה הגדולה הזו, אז כל הבגדים היפים האלה, היה לי רק יום אחד, בגלל שנכנסנו לזאונה, לאמבטיח שמה, ושיצאנו, גנבו לי כבר הכל. לא היה לי עוד פעם מה ללבוש. ממש, כלום, כלום. ואני, לפעמים אני חושבת איך יכולתי להתקיים. אתה יודע מה? ז'קט של ילד בן 13 עלה אליי. הייתי כל כך רזה, אז היא מצאה לי את ה... ז'קט הזה, ואיזה כותונת לילה, ככה יצאתי מהמקלחת הזו, בלי בגדים, בלי מה. אבל כבר לא עבדנו, והיינו צריכים להסתתר פה ושם, בבית חולים, איפה שהיה רביר, מין רביר כזה, איפה שהיו בודקים מי שחולה, ואסור היה לך להגיד שאתה חולה. אסור, רק היינו מתחבים שמה, כדי לא ללכת לשום עבודה בחוץ. היו שולחים אותנו לכל מיני... למה לא רוצים ללכת לעבודה בחוץ? פחדנו.
פחדנו מהקור, זה היה... זה היה ממש... איזה חודש זה היה? נובמבר? עוד לפני זה נובמבר, אוגוסט, נובמבר. נובמבר זה... לא, בינואר היה אבקואציה. משהו בנובמבר, שאני הצלחתי אחר כך להיות בטרנספורט, אבל... וכל הזמן נניח בבלוק, איפה שהיינו גרים, היינו מסתתרים ככה, להתחבות, רק להתחבות שלא יקחו אותנו. כל הזמן אנחנו יחד. יום אחד, פתאום המפקחת של הבלוק, היא אמרה כולם לצאת לשער, בשורה 5-5, והיא אמרה לנו, אל תפחדו. בבוקר, כן, קודם כל, בבוקר לקחו גם כן הנק לעבודת שדה. אז פחדנו והתחבנו ולא לקחו אותנו. היום אני לא יודעת כמה לקחו, וככה פה ושם כל הזמן, במיטות ופה במקומות, כל פעם יחד אנחנו. ושבצהריים עוד פעם אמרו כולם לצאת, ואז היא אמרה, עכשיו אתם הולכים לטרנספורט, כדאי לכם. והלכנו, ואנחנו היינו חמישה בשורה ראשונה. ושם זו אסתר ואנושקה, ועוד, אני ועוד שתיים. אז היא אמרה לנו ככה, אם שואלים, מה ששואלים אתכם, הכל אתם יודעים. מה ששואלים, הכל, את יודעת גרמנית, ששישנו, רק שירשמו את המספר שלכם, אתם הולכים לטרנספורט. ככה זה היה. רשמו את המספר שלנו, ואנחנו הולכים מפה. לאן שיקחו אותנו, זה יהיה טוב, אנחנו הולכים לעבוד באיזה בית חרושת, מצב יותר טוב, יהיה לנו יותר אוכל, יהיה לנו בגדים, יהיו יותר נורמליים. אוקיי, וזה. ועוד פעם אנחנו מסתובבים משמאלה ומימינה ולא הולכים. מה קורה? נורא דאגנו, למה לא הולכים אותנו? בסוף פתאום יום אחד, כל זאת, ואותו יום שרשמו את 100, הם היו צריכים 100 בחורות, רק בחורות. שאלה חזרו מהשדה, ולא היו צריכים. אבל אותם לא רשמו. זה גם היה מין מזל כזה. אז זהו, אבל זה לקח עוד איזה תקופה, אני לא זוכרת בדיוק כמה, עד שהתרוצצנו משמאל הימינה וזה, רעבים כבר כמו, לא יודעת מה, היינו הולכים לזבל, והיינו מחפשים תפוח, קליפות של תפוח אדמה, והיינו מחממים את זה. והיינו אוכלים, וכל מיני סנון, לא יודעת מה. העיקר, פתאום יום אחד הגיע, ונתנו לנו לחם שלם, ומרגרינה, ואני יודעת, נקניק חתיכה. יופי, אנחנו הולכים לטרנספורט. אז לקחו אותנו עם רכבת גם כן, לפרוטקטורט צ'כי, לווייסווסר. זה היה כפר צ'כי, פרוטקטורט גרמני, שהיה שם בית חרושת גדול, זה היה בזמן, לפני מלחמה זה היה בית חרושת של בדים, ועכשיו זה היה בית חרושת של דברי חשמל, הכל בשביל הצבא. של איזה מפעל זה היה? של איזה חברה או מפעל? חברה, כן. טלפונקן. טלפונקן. ו... משם עבדת? שם עבדת. שם הילקו אותנו למחלקות. ומזל שלי ששמו אותי למשרד. בגלל שידעתי קצת גרמנית.
ושאלו כמה בית ספר יש לך, וזה. חמש בחורות בחור לשם, תתאר לך. ואני, ועוד הולנדית אחת, על יד השולחן, שולחן כתיבה. ולא ידעתי מה אני אלך לעשות. כל הזמן מסתכלתי מה היא עושה. לא ידעתי אפילו לדבר איתה, בגלל שהיא ידעה פרפקט גרמנית. אבל אני לא. כל הזמן... היינו צריכים לכתוב קרטוטקים, אני יודע מה זה קרטוטק? זה מין כרטיס, מה יוצא מהסחורה ומה ייכנס. היה שם כל מיני מחלקות, שלוסראי, אתה יודע מה זה שלוסראי? אתה לא יודע בכלל גרמנית? לא. זה שעשו את כל החלקים האלה של רדיו, אבל זה היה הכל בשביל הצבא. אז אצלנו, אנחנו היינו שולחים את כל החלקים האלה מהמחלקה שלנו. היו שני מחלקות, משרד ומחלקה מאיפה יוצא הכל. וזה היה ממש כיף. אז פה היינו עובדים, ובכפר, על אחר היה בית ענק, שני בתים גדולים כאלה, איפה שהיינו גרים. אז שם הכפר היה מצב יותר טוב. היה יותר אוכל? לא כל כך אוכל, אלא שהגענו כבר המפקחת צ'כית יהודיה, היא אמרה לנו, אתם כבר לא הפטלינגים, שבועים כאילו, אתם בן אדם, אתם בן אדם. אסור לגנוב בני אחת לשנייה, צריכים לעזור לאחת לשנייה. וככה סיפרה לנו כל מיני, שאנחנו צריכים לקוות שאנחנו נצא מפה בחיים. פה כבר זה לא מחנה השמדה. זהו, אבל היה לנו באמת קשה.